בדרך כלל גירושים זה פרידה, נכון? עכשיו תשמעי משהו כאילו פרדוקס. גירושים בשיתוף פעולה. כמו גישור. נפרדים בשיתוף פעולה. אז זה פטנט אמריקני-קנדי שהגיע לארץ לפני שנה וחצי, ועורכת הדין אביה שטיין קורלנד תסביר לנו. ערב טוב לך. ערב טוב. אז מהי השיטה הזאת? אוקיי. השיטה הזו מתבססת על כך שלכל צד יש עורך דין שמייצג אותו. כמו כן, לכל צד יש יועץ, שזה בדרך כלל מטפל, פסיכולוג, שמלווה אותו ומעבד אותו בעין את התהליך. כמו כן, בתהליך הזה, אם צריך, נכנס פסיכולוג, שרואה את טובת הילדים ושומע את קולן. זה מיועד למשפחות עם ילדים. שלא לומר למשפחות עם הרבה כסף. לא בהכרח. למה? מי יכול לממן גם עורך דין וגם פסיכולוג? לא בהכרח. א', נושא של... עמידים, אנשים במעמד בינוני. אני די חולקת עליכם, כי א', עיריית רמת גן נמצא את השיטה, אז תושבי רמת גן יכולים להיעזר בשיטה באמצעות העירייה. ב', עיריות נוספות אכן נרתמות לנושא הזה ובאמת בודקות את הנושא. וג', כליטיגטורית, אני יודעת שהתעריפי שכר הטרחה מאוד גבוהים לבתי משפט ובתי דין. ובשיטה הזו זה מין... אבל איך זה עובד בלי מגשר? אוקיי, בואי רגע נעזוב את העניין שיש עורך דין לכל צעד, כבר שני עורכי דין מתפרסים, שני פסיכולוגים, הכל בסדר. מה? איך זה עובד בלי מגשר? אוקיי. בגישור... זה כמו לשחק כדורגל בלי שופט. בגישור... עולם האסוציאציות שלך הוא מאוד מגוון. כן, אוקיי. בגישור כמגשרת אני צריכה להיות ניטרלית. אבל מה קורה כשיש לי בני זוג? שיש מאבקי כוחות, יש פערי כוחות. בשיטה הזאת אנחנו בעצם מנסים, וזו שיטה שבעצם מדברת על eye conflict. אנחנו רואים את שני הצדדים, מנסים לעזור להם להגיע להסכמות. בניגוד זה מה שעושה מגשר, לא? לא, מגשר הוא לא נוקט עמדה. הוא לא מייצג צד. הוא מנסה להביא את הצדדים לידי הסכמות. אבל ברגע שיש לי פערים, צד אחד חזק יותר, צד אחד חלש יותר, הרבה יותר קשה לי להביא אותם לידי הסכמות. אז במקרים כאלה, משמיע העורך דין את הקול של אותו צד החזק, עורך דין אחר משמיע את הצד של אותו חלש, והם מנסים שני עורכי הדין באמצעות משא ומתן. מה שתאמרת לנו זה שבעצם עורכי הדין הם המגשר? הם לא מגשרים, הם מנהלים משא ומתן כדי להגיע להסכמות. אז זה כמו כל משא ומתן בעולם. זה מה שיפה בשיטה הזאת של כל צד יש גם יועץ שעוזר לו לאבד את התהליך הזה. זה עוזר לו מבחינה רגשית להתמודד עם התהליך הזה. יש בו, תחת אותה קורת גג גם את המטפל, הפסיכולוג שרואה את טובת הילדים, שומע את כולם, מה שבית משפט בעצם נכנס ורואה. ויש לנו גם את אותו אקטואר סלש כלכלן שבעצם עושה איזון משאבים של המשאבים שיש לשני הצדדים במטרה להגיע להסכם כולל. תרחיבי רגע על תפקיד הפסיכולוג. תפקיד הפסיכולוג הוא לא כלפי חוץ, הוא כלפי אותו בן אדם שהוא מייצג, כלפי פנים. הוא עוזר לו לעבור את התהליך כמה שיותר פשוט וקל. אני מפרידה. יש יועצים שהם מלווים לכל צד, והמטרה שלהם היא בעצם לעזור לאותו צד לאבד את התהליך, לאבד בעין. יש פסיכולוג שהוא נכנס כגורם ניטרלי ושומע את הילדים לבד, בלי הצדדים, רואה באמת מה הילדים בגילאים מסוימים רוצים וטוב להם לטובת העניין. הם שומעים את הקול שלהם, הקול שלהם נשמע. כמה ישראלים כבר נעזרו בשירותים שלכם שהחלו בערך לפני כשנה וחצי? קשה לעמוד את זה, היות ומדובר על 4 קבוצות פרטיות בערך בארץ, וחוץ מעיריית רמת גן שממש פעילה בעניין הזה ונכנסים הרבה זוגות. זה מאוד חדשני, אני לא יכולה להגיד מספרים, אבל זה מאוד מקבל תאוצה. ואיך זה, הבנתי שזה מודל קנדי-אמריקני, זה עובד שם? שם זה עובד מאוד, זאת אומרת שם הגישור לטענתם כשל ויותר מצליח המודל הזה, וזוגות מתגרשים בשיטה הזאת. זאת אומרת, אתם בעצם מביאים את זה למצב שבו אתם יוצרים הסכם בין הזוגות? בין הצדדים. בין הצדדים, זאת אומרת, בזוג שמתפרק, ועם זה צריך בעצם ללכת אחר כך לבית הדין הרבני או לבית המשפט. זה פרוצדורלי. אתם לא יכולים לתת לזה תוקף של הסכם. נכון. אנחנו מביאים את זה לבית משפט שהופך את זה, נותן לזה תוקף של פסק דין, ואחר כך לבית הדין הרבני להליך הפורמלי. צריך לעבור בשביל קורס? כן. כדי להיכנס, היו 3 הכשרות בארץ, 2 של לשכת עורכי הדין ו1 של עיריית רמת גן. כל עורכי הדין המטפלים עברו את ההכשרה, וכולם חלק מההכשרה הזו. טוב, ואם זה מצליח, אז נקווה שעוד רשויות מוניציפליות יאמצו את השיטה הזאת, כי זה נראה לי שזה בכל זאת עדיין עסק מאוד יקר, אבל נקווה שהוא יסופסל לפחות על ידי הרשויות המקומיות. תודה רבה לך. תודה רבה לכם.